לא פשוט לי עניין הגיל. זאת אומרת, ברגע שעברתי לקידומת 7-0, זה הרגיש לי לא מחובר אליי בכלל. הרצונות, השאיפות, המחשבות, הכל נשאר כמו שזה בגיל הרבה יותר צעיר, רק הגוף מאותת שזה לא בדיוק אותו הדבר. בשבילי מולטי זה לפזר את האנרגיות שלי בצורה ממצה, כזאת שאני אספיק לעשות המון דברים בהמון תחומים. דווקא בגיל היותר מבוגר, אני חייבת לומר שאני מרגישה הרבה יותר פתוחה, להיות הרפתקנית, ולעשות דברים אחרת ממה שעשיתי בעבר. דבר בעיניי החשוב ביותר בענייני תזונה, זה להפסיק לאכול בשעה מסוימת בערב. לא יכולה להגיד שאני תמיד עומדת בזה. אני לפחות משתדלת. טיפ לצעירים של היום, להיות מודע לזה שאושר הוא דבר מאוד חמקמק. לא רק להגיד פעם הייתי ופעם היה טוב, אלא לזהות את הרגעים הנהדרים האלה, כשמתקיימים כאן ועכשיו.